יאיר מעיין, מנכ"ל הרשות לפיתוח ההתיישבות הבדואית בנגב, המנכ"ל היוצא, שלום, ערב טוב לך. שלום, ערב טוב. טוב, תכף נדבר על ההתמודדות שלך לרשות עיריית ערד. זה היעד מבחינתך הבא אחרי כמה שנים ברשות הבדואים? 7.5 שנים. 7.5 שנים משמעותיות מאוד מבחינתך. כן, ללא ספק. זה תפקיד הכי ארוך שעשיתי בחיים. אני מאמין שמנהלים צריכים להתחלף כל 3-4 שנים. אבל האירוע הזה הוא אירוע מגה-לאומי, אתגר ציוני אדיר. ראש הממשלה נתניהו מינה אותי לתפקיד יחד עם השר אורי אריאל, ומיד תוך כמה חודשים הכנו תוכנית חומש אסטרטגית לתכנן ולהסדיר עשרות אלפים של יחידות דיור ומגרשים בכל יישובי הבדואים. במהלך השנים אנחנו תכננו קרוב ל-170 אלף יחידות דיור, ובפיתוח מעל 70 אלף יחידות דיור. צריך להבין שמשרד השיכון עם מאות עובדים עושה פחות, ואנחנו עם 12 עובדים בתכנון ופיתוח, תכננו הרבה יותר מהם. אבל בסוף בשורה התחתונה, יאיר מעיין, הבעיה הבדואית הייתה עם כניסתך לתפקיד לפני 7 שנים, והיא עדיין כאן. הסוגיה הזאת עדיין רחוקה מאוד מפתרון. כאשר מזניחים מגזר שלם, חברה שלמה, חברה בדואית בנגב, מזניחים אותה בכל ההיבטים, כולל באמת המשילות והאכיפה ומשטרה, בכל נושא, במשך 70 שנה, ודאי שאי אפשר לצפות שתוך כמה שנים הכל ייעלם. יש פה עבודה יסודית מאוד. הצלחנו לאגם תקציבים של 18 מיליארד שקל, 10 מיליארד שקלים לפיתוח החברתי-כלכלי בתוכניות החומש, ובנייה של 2,500 כיתות לימוד, תכנון ופיתוח של 4,000 דונם אזורי תעסוקה, 3 מיליון מטר מרובע למסחר, בית מלון ראשון שמוקם עכשיו ביוקם בקסר עשר, קניון ראשון שעומד להיפתח ברעת של חברת צים סנטר, וקניון נוסף שיצא למכרז בסייד. זאת אומרת, אנחנו הקימו גם היכל תרבות וקאנטרי קלאב ברעת עם בריכת שחייה. זה דברים האלה לוקח להם את הזמן לחלחל, okay. ולגרום לחברה לאט לאט לחזור ולהיות מאוזנת עם שאר החברה בנגב. עדיין חברה שסובלת מבעיות מאוד מאוד קשות, אמרת כמעט בכל תחומי החיים, וזה כמובן משליך על כל אזור הדרום כולו, ותכף נדבר על היעד הבא שאתה רוצה לכבוש, רשות עיריית ערד. אבל אתמול שמענו בשורה שבאה מהכנסת, אישור חוק הפרוטקשן. מה המשמעות של החוק הזה למציאות שמוכרת וכואבת בדרום? המשמעות מאוד ברורה וחשובה. צריך להבין שאנחנו, רשות הבדואים, משרד ממשלתי, יורים על קבלנים שלנו באמצע עבודות, יורים עליהם, יורים על עובדים שלנו, ונשארים ללא הגנה. ולמעשה, בשני אירועים... בשביל ירי לא צריך חוק פרוטקשן כמובן, כן? זה עוד היה אפשר לאכוף קודם ולפעול... כן, אבל אנחנו לפני 3 שנים, היה מבצע של המשטרה, היחידה סמויה, הגיעו והתחפשו לפועלים במשך כמה חודשים כדי לעצור אדם שאיים עלינו, על קבלן שלנו בפרוטקשן, וגם זה אחרי לחץ אדיר שלנו, שהבן אדם הזה עושה את האיומים, והוא נעצר והלך לכלא. אבל ברוב שאר המקרים, רוב גופי הממשלה ומשרדי ממשלה וחברות ממשלתיות נאלצות לממן שומר שישמור להם על העבודות, וחודשים רבים עבודות מתעכבות. לכן אנחנו העברנו החלטת ממשלה לפני כמה חודשים, השר שיקלי, להקים במשטרה יחידה שתשמור על עבודות פיתוח של משרדי ממשלה. והחוק הזה, אנחנו מקדמים אותו כבר מעל שנה. אוקיי. Okay. ישבנו בהרבה מאוד ישיבות כדי לראות איך אנחנו מכניסים משילות ולחימה בכל הנושא הזה של הפרוטקשן למניעת הפשיעה שם. טוב, בוא נדבר על ערד. אתה מתמודד בימים האלה על רשות עיריית ערד. צריך לומר, פעם עיר שהייתה תפארת הדרום. פנינת הנגב. פנינת הנגב. מה קרה לעיר הזאת? הייתה סוציו-אקונומי 6, מקום 120, העיר החזקה ביותר בנגב, האיכותית ביותר בנגב, וגם מהערים החזקות במדינה. במשך 30 שנה הצליחו לדרדר אותה מאשכול 6 לאשכול 3. סוציו-אקונומי ירדה מ-120 ל-70. מה תעשה? יש לנו עוד חצי דקה. מה תעשה? פשוט מאוד. אנחנו נביא לעיר תקציבים ממשרדי ממשלה. יש לי ניסיון אדיר, הייתי מנכ"ל עיריית ירושלים, עבדתי הרבה שנים עם הבדואים. אני יודע לבצע, אני יודע להביא תקציבים, אני יודע לשתף את הציבור, להחזיר לעיר עסקים, מפעלים שנסגרו, עשרות מפעלים נסגרו בשנים האחרונות. צריך להחזיר לעיר עסקים וכלכלה ועסקים קטנים, לחזק את העיר, להביא לעיר אלפי משפחות, כדי להחזיר אותה למצבה שהייתה בעבר, ואני מתחייב שערד תחזור להיות פנינת הנגב. זה מאבק מאוד מאוד גדול בייאוש, לפני הפעולות האלה שאתה מדבר עליהן קודם לכן. מה הכוונה? אני אומר, להיאבק בייאוש זאת משימה מאוד מאוד גדולה. אז זה גם בשורה. אנחנו נביא את התקווה לתושבי ערד, השינוי okay. מתקרב, ונחזיר את התקווה ואת השמחה לאנשים בעיניים, כי העיר ערד תחזור להיות מה שהייתה, פנינת הנגב.
טוב, יש לך התמודדות מול מי? המועמד של יש עתיד שם. מול ראש העיר שהוא מיש עתיד. ניסן בן חמו. כן. ואתה, איך אתה מעריך את הסיכויים שלך במשפט? העיר מפסידה כל שנה 150 מיליון שקל תקציבים בהשוואה לערים האחרות בנגב בגודל שלה. בשמונה שנים הפסידו מעל מיליארד שקל, והתוצאות רואים בעיניים איך שהעיר נראית. תודה רבה לך שבאת אליי.